טוב, תל אביב, ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם, נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמת אב אמן ואמן. באמת, קודם כל, עונג וכבוד להיות פה אצל משפחת עטר, אצל אלירן, שעושה את כל השיעור הזה לרפואת האבא שלו, שבעזרת השם, אחרי השיעור הזה נראה אורה ושמחה וססון ועיקר. כיף לראות את כל החבר'ה פה, השתבח שם הולד, ככה יושבים שבט אחים גם יחד בשיעור שדרשתי אותו מתישהו, איפשהו, באמת דרשתי אותו בפני אנשים. היה שיעור מדהים, אני חושב שפה על אחת כמה וכמה יהיה לא פחות והרבה יותר, במיוחד בגלל התקופה שלנו, בגלל שאנחנו נמצאים בחנוכה, ממש כזמן חנוכה, ממש היה הנס, ממש באותם זמנים, שקמים עלינו לחלותנו, והקדוש ברוך הוא, כמו בכל דור ודור, מצילנו מידם, רוצים לדרוס את תורתנו, לרמוס את אהבתנו לבוראנו, ואנחנו כאן כנגד כל הסיכויים, כנגד כל המתייוונים, כנגד המלכות הרישה, נמצאים כאן בשיעור תורה, שמסכם את הדור הזה, ואולי אתם פה, החבר'ה הטובים פה, אולי תשכילו להבין כמוני, כמוכם, שזה באמת, באמת, באמת מה שהתכוונו רבותינו לפני 2000 שנה. יש כמה גמרות, יש ראשונים ואחרונים, תורה, נביאים, כתובים, כל התנ"ך, חז"ל הקדושים, רשב"י, ספר הזוהר, הרי הקדוש, אין אחד שלא התנבא על הדור האחרון. איך נראה, לאיזה שפלות נגיע, יש ספר שנקרא הדור האחרון, פני הדור האחרון, שפל הדור האחרון, הכל מהכל רשום בספר. היום פה איתכם, אני רוצה לגעת, לא יודע אם אני אספיק את כל הנקודות, אני אנסה באמת, באמת, באמת לתמצת, באמת לגעת בנקודות חשובים, שאולי נצא מכאן באמת שהמטרה של השיעור מחוזקים, שנתעורר לחיים, כי אני אומר את זה בהרבה שיעורים, אנחנו באמת דור שצריך להזמין לו אמבולנס. אנחנו באמת דור שצריך להזמין לו אמבולנס, איבדנו הכרה לגמרי, ואם לא נתעורר היום, אני לא יודע איך יראו הבנים שלנו והילדים שלנו מחר. אני אומר, אם ההורים שלנו היו איקס, נהיינו איקס בריבוע. ואיך הילדים שלנו יהיו, אני כבר לא רוצה לחשוב. ואיך הילדים שלהם יהיו, אני לא רוצה כבר לחלום. כי אני אומר את זה בהרבה שיעורים שלי, בהלצה, שלעומת הדור הקודם, שלי לפחות, אני 38, יליד 82, בדור שלי, מי שהיה רואה אסקימו, אז הוא היה אוי ואבוי, כאילו, זה דרדור ממש גדול. ובגיל 17-16, שאתה עדיין נמצא עם ההורים, אם אתה רואה קטע לא צנוע, סוגרים לך את העיניים, או מכניסים אותך לחדרים, כי זה לא ראוי לראות. עדיין. טיפה כבוד, טיפה צניעות, טיפה מוסר, טיפה דרך ארץ, טיפה ערכים, מה שאיבדנו לגמרי, לא נשאר טיפה מזה. אני אומר בהלצה היום שמומו, יודלה ובנצי זה שלושה דיינים לעומת מה שקורה היום. זה שלושה צדיקים, אברכים אלה. לעומת מה שהילדים רואים היום, תאמין לי, תראה באיזה רמה הגענו. שעוד מה שהם עשו, זה עוד גרם וכלום, לעומת מה שילד בן 7 רואה היום, מה שבן 17 אסור לו לראות. אז זה רק המחשה לכמה התדרדרנו. אנחנו נקבע אחרי השיעור, אם באמת חז"ל מה שהתכוונו בגמרא סנהדרין, צדיק ו' וצדיק ז', סוטה מ"ט עמוד ב' שממנה אני קורא כרגע היום, אתם תקבעו באמת אם לשם כבר הגענו. עידן ורד, אני שמח שאתה פה. באמת, משפחה יקרה, אחיך פה. חבל שאבא לא פה, אבל ברוך השם שאני רואה פה קהל השתבח שמולד, חצי קהל סוחרי סמים, חצי קהל מלווים בריבית. אחלה קהל יש לי פה היום, אלירן עטר. טוב. אבא שלי אמר לי לפני שאתה יוצא לשיעור לאלירן עטר, תגיד לו שאם איך שביתר נראים, גם שיעור תורה לא יעזור להם. אני מקווה שאבא שלי איתה, כן. דע לך, אבא שלי מורה ומחנך 32 שנה. מנהל בית ספר מבואות ים מכמורת. בית ספר ימי, מנהל מגמת חשמל ואלקטרוניקה. המורה הכי אהוב והכי, תשאל כל אחד שעבר אצלו כל שנה, 1,000 ומשהו תלמידים, מתים על שאולוב, מתים על אבא שלי. ואבא שלי אופי מאוד לא קל, איש קשה מאוד. אבא שלי איש קשה, אבל דע לך, יש רגעים שהוא יותר קשה מתמיד, ויש רגעים שהוא יותר קל מתמיד. אבא שצריך 100,000 שקל, הוא ייתן לך, בתנאי שביתר ניצחה. ואם ביתר הפסידה ואתה חייב לו 2 שקל, זה הסוף שלך. בסדר, זה אבא שלי, הרבה יותר. טוב,
קהל קדוש. אומרת הגמרא בעקבות משיחה, בעקבות הימים של משיח, בימים שיבוא משיח, זמנים של עקב. למה עקב? אומרת הגמרא, עקב זה המקום הנמוך ביותר ברגל. עקב זה המקום התמה ביותר בגוף של האדם. לכן, סגולה טובה לאישה לא תראה את עקבותיה. לא תראה את העקבים שלה, לא תלך על עקבים. יש לנו, כידוע, רבי מאיר בעל הנס, קודש קודשים. הוא היה נשוי לברוריה. ברוריה הייתה אחות של... שניהם היו בנות של מי? חנינה בן תרדיון. חנינה בן תרדיון היה אחד מעשרת הרוגי מלכות. היו לו שתי בנות, בוריה הצדיקה, אשתו של רבי מאיר, ועוד בת אחת. אומרת הגמרא, מי זאת הייתה הבת הזאת? זו הייתה בת, ככה מביא אורחות צדיקים בשער הגאווה. זו הייתה בת ששבו אותה בשבי והפכו אותה להפוך בזנות. למזלה, למזלה, באמת בסוף לא עבדה בזנות. אבל המטרה הייתה של השובים אותה שתעבוד בזנות. אומרת הגמרא, איך הגיעה לעבודה בזנות? שיום אחד הלכה בעקבים ואמרה איזה פסיעו, אמרה איזה מילה מסוימת כמו שאמרה. אמרו הגויים, כמה נעים פסיעותיה של גברת זו. אישה שהולכת על נעל שטוחה ואישה שהולכת על עקב, אומרת הגמרא, שים לב להליכה שלה, היא משתנה. שים לב כל אישה, שים אותה הולכת על נעל שטוחה, שים אותה הולכת על נעל עקב, תראה את ההליכה שלה, התנהגות שלה משתנה. אוטומטית ההליכה שלה, הצורת התנהגות שלה, הצורת מראה שלה, אופן החזה שלה, הדיבור שלה משתנה בעקבות הנעליים שהיא לובשת, בעקבות הנעליים שהיא נועלת. במיוחד במיוחד עקב. למה עקב? עקב, שים לב, בכל הגוף יש איברים, גידים. עקב זה מקום יבש מאוד. יבש שאם היה בו וריד, או היה במערכת עצבים מרובה כמו במקומות אחרים, היית דורך על זה כמה דקות, היה מתפוצץ לך הרגל, היה הולך לך כל הגוף. הקדוש ברוך הוא בחוכמתו בנה את הגוף שיכול להחזיק אפילו את יוקוזונה 300-400 קילו על עקבים, שהעקב הזה יכול להחזיק הכל. למה? כי עקב הוא מקום טמא. עקב הוא המקום הנמוך ביותר. לכן יעקב נקרא יעקב, כי בדור שבא משיח יעקב ידע כבר את העקבות, את הזמן, את הקץ של הימים. לכן יעקב נקרא יעקב. ידע יעקב מהשם יתברך את ימי העקב, את ימי העקבתה דמשיכה. אומרת הגמרא, בדור של כזה, איך נדע שזה הדור הזה? איך נדע שזה סוף כל הדורות? חלס, הגיע, זהו. יעני, הגענו לשפל. אומרת הגמרא, חוצפה יסגה. תהיה חוצפה שלא הייתה לפני. יהיה רמת חוצפה שלא ידענו לפני. יהיה רמת חוצפה שעם ישראל לא ידע לפני זה. אתה תראה אנשים מתחצפים, מדברים, מתאכזרים, עושים מעשים. אני לא מדבר כבר שלא יהודים, לא אנושיים. הייתי באיזה בית, בשלום בית, בין גבר לאישה. ילד בן 14, מקלל את אבא שלו. ילד בן 14 מדבר לאבא שלו כאילו זה סמרטוט רצפה. ילד בן 14 לא מכבד את אבא שלו. ילד בן 14 מדבר לאבא שלו כאילו זה איזשהו מישהו מבחוץ, זר, גוי. אין כבוד. אומרת הגמרא, ההפך מחוצפה זה חוסר כבוד, זה חוצפה זה חוסר כבוד, איבדנו כבוד. פעם היינו מכבדים זה את זה. פעם היינו עושים כבוד זה לזה. פעם היינו מרחמים זה על זה. היום אומרת הגמרא, אם אתה רוצה לדעת מתי יבוא משיח, מתי זה הסוף תבדוק. האם יש חוצפה יסגה? האם אתה רואה חוצפה שלא הייתה לפני? האם אתה רואה דברים שלא היו לפני? והיום אני אומר לכם, כמוני כמוכם, תסכימו איתי, זה דור של חוצפנים, של חצופים. דור של הזה פנים, מרשים לעצמם מה שלא העזנו לפני שנים בודדות בחיים. אני עובר ברחוב, אני רואה איך ילדים מדברים אחד עם השני. איזה כללות, מה הם שומעים, מה הם רואים, על מה הם מדברים, מה הם מתכננים. אתה אומר, בואי נה, איזה חצופים. אתה רואה ילד, רואה אפילו בדברים הכי פשוטים, רואה מישהו צריך עזרה, הוא לא עוזר לו. הוא ההפך, הוא רומס אותו, הוא קובר אותו. איזה עזות פנים. איזה חוצפה. אתה יודע כמה דוגמאות יש לי מהיום יום שאני הולך, אפילו נכנס רגע לשיעור, אני רואה ילדים. באיזה חוצפה מתנהגים. באיזה חציפות. אין להם טיפת כבוד, אין להם ערכים. ילד בן 13, אתה רץ, הייתה לי תקופה, הייתי רץ בבית אליעזר, לא רחוק ככה, מרחק של 10 דקות מהבית שלי, באקו פארק. הייתי עושה ריצה בלילה, הייתי מתבייש, לא נעים לי שיראו אותי רץ בלילה. הייתי רץ בלילה, וזו הייתה תקופה של חנוכה לפני שנתיים. בדיוק חזרתי מסבב הרצאות בקפקז עם המשפחה.
הלכתי, נסעתי לאקו פארק, הייתי רץ שם בלילה, עושה ספורט, ופעם אחד רצתי, שמעתי ילדים מדברים בינם לבין עצמם, אולי בן 12, 13, הבן שלי היה בגיל הזה בדיוק. אז עצרתי את הריצה, לא יכלתי לשתוק, אמרתי לו, תקשיב, חמוד, אתה לא, אל תדבר ככה, זה לא יפה. זה יכול להיות אחותך. לא יפה ככה לקלל אותה, איזה קללות, ילדה לידו בת 12. תקשיבי, בואי, הזה, מה אני, ומדבר אליה בצורה של איכסה, גועל נפש. עכשיו אתה חושב, אתה אומר לעצמך, אם זה הייתה הבת שלי, חס שלום. בחיים זה לא יקרה שהייתה יושבת שם. אבל תחשב לרגע שזה איזה אחיינית, או איזה מישהי מהמשפחה שככה מדברים עליה. אמרתי לו, חמוד, תקשיב, אל תדבר ככה, זה לא יפה, זה לא מנומס, לא מכובד. מה אמר לי? יש לך שתי שניות להמשיך לרוץ. מצא למי להגיד את זה. קפקז, יפתיל קצר. יש לי בעיה בעניין של המוחין. אני לא הכי בריא בנפש, אני מודה. עכשיו, יש לי שתי עזר, יש לי שתי אפשרות, או לאכול אותו, או לאכול אותו. מה אני עושה? לא יודע. עכשיו, איך אני מחזיק את עצמי? מה אני עושה? אני לא יודע, אני, מה אני, איך אני, איך אני? עכשיו, ילד בן 12-13. אמרתי, רונן, עזוב. לא תקן אותו. תמשיך לרוץ. אמרתי לו, ברוך תהיה. המשכתי לרוץ. אנחנו היינו רואים אנשים מבוגרים, היינו מורידים את העיניים. אנחנו מסתכלים לאבא בעיניים, בחיים לא. מי היה מסתכל לאבא בעיניים? מי היה מסתכל לאבא שלו? אבא שלי עד היום, אני בערב שבת, לא יודע, אני קצת התחלתי לשיר יותר מדי בקידוש, הוא עושה לי ככה, אני יודע, צריך קצר. לפני שיהיה פה יתגדל ויתקדש שם רבה. צריך קצר, לא מתאים, אבא דיבר איתי בעיניים, היום איזה עיניים? היום אתה רואה אנשים משפילים את העיניים מול הילדים שלהם, הוא לא יכול לדבר עם החצופים. אומרת התורה הקדושה שתראה דור של חציפות, חוצפה יסגה, דע לך זה העקב, זה הסוף. מסכימים איתי, זה הדור הזה? יש חוצפה, נכון? יש חוצפה. יש לי בחור, 1,000 פעם אמרו לו, תרגיע, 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 לא הרגיע. אמרו לו, הוא תמיד אומר לי את זה. אומר לי, תמיד אמרו לי, דע לך, זה יחזור לך בילדים שלך, זה יחזור לך בילדים שלך, יחזור לך. הוא היה נכנס לחנויות, היה לוקח פרוטקשנים. היה אומר, תקשיב, אני אשמור עליך, וזה, אני אשמור עליך, שמה, אני אשמור עליך, אל תדאג, אני פה בשבילך. אנשים אומרים לו, שמה, אתה ילד, אני לא, חלס, רד ממני, תן לעבוד בכבוד. הוא לא שוכח, הוא מספר לי את זה, היום הוא כבר בן 43-44. הוא אומר, יום אחד, התקשר אליו איזה רב, אמר לו, תקשיב, מה שאתה עושה היום לאנשים, זכור, יום אחד אתה תעבור עם הילדים שלך. הוא נולד ילד בעייתי, חולה. אין לו זמן לפרוטקשונים, כי הוא כל היום נוסע איתם מבית חולים לבית חולים, מבית חולים לבית חולים, מבית חולים. הילד השני שלו, צרות צרורות. הוא התחיל להתחזק, הוא הבין שזה מכות משמיים. הוא התחיל להתחזק, הוא בא לשיעור, הוא אומר לי, רבנו, איך עושים תשובה? איך? אמרתי לו, תדע לך. החוצפה שלך, אומרת הגמרא, החוצפה שלך הביאה אותך לראות בילדים שלך. אומר רבי נחמן ברסלב ליקוטי מוהר"ן, שאתה רואה אדם חצוף ואז, דע לך שתצא לו עזות כזאת בבית. תצא לו עזות כזאת בבית. מי שאתה רואה אותו עז לאנשים, יוצא לו מי שיהיה לו עז בתוך הבית שלו. למה? המלחמה הכי גדולה של האדם זה בתוך ביתו. שלא נדע מי שיש לו ילדים רעים, שלא נדע איזה צרות של החיים זה. אז מסכים איתי שזה חוצפה יסגה זה הדור? מסכים שיש לנו חוצפה היום? הלאה, נתקדם עוד שלב? אומרת הגמרא, מה עוד? והיוקר יאמיר. תהיה תקופה שהכל יהיה ביוקר. הייתי עכשיו בשידור לייב בפתח תקווה, ארלוזרוב 53, אם אני לא טועה 55. יצאתי עם אחד שיש לו BMW, דלתות נפתחות בצורה כזו חשמלית, מיליון שקל אוטו. קבלן גדול בונה עכשיו באזור פתח תקווה, גבעת שמואל בני ברק. אמרתי לו, פלוני, מה אתה צריך ממני? אמר לי, רבנו, ברך אותי, מה? הוא אומר, אני מת עליך, אני אוהב אותך, כפר עליך, ברך אותי, מה קרה? הוא אומר, דע לך, בשבילי פעם להשיג 250,000, זה היה 5 שניות. זה היה נזיל. הוא אומר, היום ביקשתי הלוואה 250,000 מהבנקים, לא האמינו שהגעתי למצב שהגעתי, אני כבר חסום בכל המקומות, ברך אותי לפני שאני, אני כבר לא קיים. אומרת הגמרא, יהיה דור, היוקר יאמיר. הכל יהיה ביוקר. מרוב שיהיה יקר, הבן אדם כבר לא יוכל לחיות. מה זה יאמיר? מה זה יאמיר?
יאמיר, זאת אומרת, אתה כבר לא תוכל לחיות, אתה כבר תהיה במצב של כאילו כבר מחלה היוקר. פעם, תשאלו את אבא של אלירן, אני בטוח הוא יגיד לכם, שפעם היה אפשר לגדל הרבה ילדים, עם משכורת שלך 1,500 לירות, והיה מעט אוכל, וכולם היו שבעים. היום בן אדם הולך למסעדה עם בת זוגתו, אשתו, אוכל איתה ב-2,000 שקל, מגיע הביתה רעב, פותח את המגירות, אוכל אוראו. פעם בן אדם היה מפת לחם, מלח, מלפפון, עגבנייה, טיפה, היה אוכל, היה שבע. היום יש הכל והוא לא שבע מכלום. אחד הסימנים לדור האחרון, אומרת הגמרא, אומר רבי נחמן, פעם היה הרבה חשיכה, הרבה חשיכה, אבל אור פנימי. וכלום בם, היה כלום בחוץ. היה חנווני אחד מקולת, כן, היה מקולת אחת, אתה קונה שם חלב אחד, סוג אחד, זה אחד, שתי שתיים, זהו. אבל בדור שיבוא משיח היוקר יאמיר, תהיה ריבוי אור, יהיה מלא אור, אבל ריבוי חושך, פנימי. והרבה בם, וכלום שם, אין שם כלום. היום תראה סופרמרקטים, מיני מרקטים, יוחננוב, זולפו, יש, אין, תן, בן, חן, שן. השלום יש לך שיניים לאכול. אתה קונה, עושה קניות, יש לך הכל, ואתה תמיד רעב. אתה קונה הכל, ואתה נשאר בלי כלום. יש לך מלא מסכים, פרוז'קטורים, ספוטים, up and down. יש לך מלא תאורה, מלא מלא אור, מסכים, אייפונים, סמסונגים, מלא אור. חושך בפנים. היוקר יאמיר, אומרת הגמרא. יהיה מצב שהיוקר כבר אי אפשר יהיה כמה אנשים... היוקר יאמיר עד כדי כך שאנשים יתאבדו מהיוקר המחיה. אנשים לא יחזיקו מעמד. אנשים נוסעים לדובאי. נוסע לדובאי, הוא חושב, זהו. זהו, הוא עלה על איזה ענן, על איזה גל. לא. כל מי שאתה רואה אותו נוסע הזה כדי לשכוח מהצרות שלו פה. כדי לראות, לא יודע, איזה מגדל גבוה. מה יש בדובאי? הכל לא טבעי. זה כמו אישה עם בוטקס וזה אותו דבר. שום דבר לא טבעי. הכל פלסטיקים וגומיות וחרטות. ומה יש שם? שום דבר. טורקיה מספר 2 הולכת להיות. מה יש שם? אבל אנשים רוצים הכל פרסטיג', הכל להראות יוקרה, להראות יש לי. וזה הצרה של האדם, היוקר יאמיר. מי שרוצה להראות שיש לו, אומרת הגמרא, אין בו כלום. קישקה, אתה יודע, אומרת הגמרא, קח קופה, עידן, קח קופה, שים בה שקל אחד. ותערבב אותה, מה אתה שומע? קח קופה מלאה בשקלים, ותערבב אותה, אתה שומע? אומרים רבותינו בגמרא, אם הקופה מרישה, סימן שהיא ריקה. ואם היא שקטה, סימן שהיא מלאה. היום התורה אדם רוצה להראות שיש לו הרבה כי אין לו כלום. וזה הדור שלנו. היוקר יאמיר אלירן, אין שם כלום, אין כלום. הכל ביוקר. הכל יוקרה, פעם היו קונים בגדים ב-100 שקל, היו קונים לכל המשפחה. היום הוא קונה חולצה ב-$700. ואין לו מה שקל בכיס. אין לו מה לאכול. היום הכל ביוקר. הכל הפך להיות יוקרתי. היום לא מסתפקים בזה. היום מה קרה לך? היום אתה אומר לילדים דיאדורה? אומר לך, איזה דיאדורה. היום הוא דבר איתך, אומר לך, מה? דבר איתי דיזל, פולשארק, אוגו בוס. היום אתה אומר לאישה, בואי, תקני איזה, מה קרה לך? אם זה לא זרה, לא אורבניקה, מה קרה לך? מה קרה לך? היא אומרת לך, אם זה לא מותגים, איזה זה? דע לך, הצרה של האדם זה היוקר יאמיר, שהוא חושב שהיוקרה זה העושר. דע לך, היוקרה זה הסבל הכי גדול. היוקרה זה מה שיפיל את האדם. אנשים פעם היה להם כלום והיה להם הכל. היום יש להם הכל ואין להם כלום. איך אמר לי איזה ליצן אחד בארץ, סטנדאפיסט? אמר לי, דע לך, כל הליצנים מסמכים מאחרים, אבל הליצנים הם הכי עצובים שיש. זה בדיוק הדור שלנו. אתם מסכימים שהיום היוקר יאמיר באמת? היום הכל נהיה, היום הכל נהיה יקר, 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 והכל חרטה? מסכימים איתי? הלאה, אפשר להמשיך? הלאה. אומרת הגמרא, והגפן תיתן פריה והיין ביוקר. הגפן תיתן את הפרי, אבל היין ביוקר. ואני אגיד לכם את האמת, פה תמיד היה לי תימה. היה לי פתאום תמיד שאלה, תמיד כל השיעורים שדיברתי על זה, אמרתי, וואלה. לא. הגפן נותן את פרי, נכון. אבל היין לא ביוקר, אני ראיתי מבצעים 4 ב-100. אז מה, היין ביוקר? היין לא יקר. אז?
אלירן, מה, לא הבנתי. היין ביוקר. זאת אומרת, רגע, אם הגענו לגמרה הזאת, כתוב שכל הגמרה הזאת צריכה להתקיים כדי שיבוא משיח. אם לא, לא. אפילו אחד לא הגענו לזה, לא מתקיימת הגמרה הזאת. מתקיימת שיבוא הכל. ואני מסתכל, אני הולך לחנות, אני רואה יענות, 4 ב-100, 4 ב-בוא. היום 4 ב-100 זה לא יקר, מה? היום אתה קונה קוקה קולה, אתה קונה ב-12 שקל בתחנת דלק, אז 25 שקל בקבוק יין. זה לא היוקרה שדיברה עליו הגמרא. אומרים רבותינו, לא. הגפן תיתן את פריה והיין ביוקר, יהיה מלא יין, יהיה מלא שחר. היין ביוקר, לא כמה הוא עולה. כמה תשלם על זה ששתית אותו. היין ביוקר זה לא שעולה לקנות אותו יקר. התוצאות שלו יקרות. פעם אדם היה שותה, היה, אתה מבסוט, אתה נראה לי, אתה סטלן, אתה סדלה רבה. אתם מבסוטים, אתם שמעתם יין ביוקר. אומרת הגמרא, תקשיב, נכון, כמה פעמים שמעת אדם שתה, דרס בדרך. אדם שתה, איבד את הרישיון. אדם שתה, דרס איזה... שילם כסף. שילם כסף, כנסו אותו. זה נראה לי בוא לא פרייר בכלל. כמה אנשים פלטו שטויות מהפה שהיו שיקורים, אלירן, הוא עכשיו יושב עם חבר'ה, אתה מכיר את זה, אה? זה נראה לי כנס אתמול בלילה מישהו. לא משנה, בסדר. כמה פעמים אתה יושב אנשים, אה, מהשכרות, מהשחר, מהסטלה, פלט מילים שלא היה פולט ביום רגיל. שילם על זה ביוקר? שילם ביוקר. מי כמו החבר שלו יודע בו. אתה יודע, אני אמרתי את זה באיזה 7 שיעורים שלי. אתם יודעים כמה נשים קמו בבוקר אחרי שחר, במיטה, שהתחילו לחפש את עצמם, וצלצלו לארגון שלי ואמרו לי, אני רוצה לדבר עם הרב לפני שאני מתאבדת. מה קרה? אומרת, אני נשואה 17 שנה. יש לי 5 ילדים. ואני כבר שבועיים מחפשת להשיג אתכם. אני חייבת לדעת, אני יכולה להישאר עם בעלי או לא. מה קרה? הייתי עם חברה באיזה בר, שתינו, איבדתי הכרה מהשתייה, התעוררתי במיטה של מישהו. האם אני מותרת לבעלי, כן או לא? הייתי במיטה של גבר אחר. לא זוכר את זה מהסטלה, הייתי שתיתי הרבה מדי. יצאתי משיעור באור יהודה, בא לי ילד בן 14, אמר לי, הרב, אתה יכול לברך אותי שהשם ייקח אותי? אמרתי לו, מה זה, מה קרה? עידן, מה יש לך? אמר לי, אני מתפלל שאלוהים ייקח אותי, אני לא רוצה לחיות. אמרתי לו, למה? הוא אומר, אמא שלי חזרה מאיזה מסיבה, ואני ואחי שחקנו פורטנייט עד 3:30 בבוקר. שחקנו בפורטנייט, ואמא שלי פתאום נכנסה, כולה מסטולית, דבירה שטויות, עשתה לי פדיחות, הקיעה בשירותים, אמרה לי מילים. הוא אומר, כל השכבה שלי בוואטסאפ השכבתי והקבוצתי עשו לי שיימינג, קראו אותי שאמא שלי סטלנית, ואמא שלי... אומר, אני לא חי, אני לא חי, אני מבייש לצאת מהבית. אמנם היין לא ביוקר, אמנם הזמינו אותך, נתנו לך, קנו לך, השקו אותך, עשו בשבילך. אמנם לא שילמת, זה לא יקר, אבל התוצאות שלו יקרות, אומרת הגמרא. יבוא דור שהיין יהיה ביוקר, התוצאות שלו יקרות מאוד. וזה הדור שלנו. אני הייתי לפני כמה שנים במוסקבה. ניסיתי ליישב סכסוך בין 2 משפחות מאוד כבדות, אבל שהיו משפחה אחת כל החיים. מה קרה? הוא והוא, שתי הבחורים האלה, גדלו חברים אבל כמו אחים. תמיד העידו שמכל האחים שלי אין לי אח שאני אוהב יותר מהחבר שלי. זה יותר מהאח שלי. ממש משפחה אחת. אני הגעתי למוסקבה, מלון סט רג'יס, פעם היה ניקולסקיה. זה דום דווינצית, מול הקגב, מול הכיכר האדומה. התארחתי שם 24 שעות. אני יושב מול שתי המשפחות האלה, אני אומר להם, איך הגעתם לזה? איך? תסלחו אחד לשני. אחד אומר, אני לא יכול, אחד אומר, תבין, אחד... היה מסיבה, אירוע במסעדת נפוליון, זה במוסקבה, אחד הבחירות, מנה $500. יוקרה. עם חוצפה, אם היוקר יאמיר וחוצפה יסגה, והיין ביוקר, מה קרה? שתו, בילוגה, וזה בילוגה, וקצת באף. וקצת בזה, וקצת שתו, ואחות של אחד מהם עברה, אז הוא, החבר הכי טוב שלו, יושב מולו ואומר לאחות שלו שעברה, אמר לה איזה מילה. ההוא מהסטלה חשב שאמר לה מילה לא צנועה. יש מילה ברוסית שדומה, מילה יפה, שדומה למילה לא צנועה, לא משנה כרגע, לבקיעים בשפה הרוסית. ההוא אמר לו, כמות איתה, למי אתה ככה אומר?
הוא אומר לו, שתוק, אל תראה בני לבנה. אמר לו, למי אתה אומר שתוק? אמר לי, שתוק. לקח את הסכין מהשולחן ודחף לו בלב. הרג אותו במקום, בנפוליאון. עכשיו, הוא גלה, נסע מסביב לרוסיה באיזה דאצ'ה, זה עוקף מוסקבה. והם אומרים עכשיו, גם הוא וגם, איבדנו אח. הדוקר אומר, איבדתי אח, אני לא הייתי שפוי, זה לא הייתי אני. מה קרה? אמנם אולי היין עלה קצת, אני יודע כמה מאות דולרים או יורוים. אבל התוצאות שלו זה מיליארד, זה לא מיליארדים. אין לזה מחיר, כי היין ביוקר. התוצאות של השחר הן יקרות. וכמה אנשים באים אליי ש... אתה יודע, פעם היינו שותים יין, אז היה נפתח הלב. יין ישמח, כתוב את התורה, לבב אנוש. היין צריך שמח את האדם, השחר צריך שמח אותך. אבל אם הוא עושה אותך אכזרי, אל תשתה אותו. הוא לא בשבילך. אם הוא עושה אותך משוגע, אל תיגע בו. אל תלגום ממנו. אם גורם לך להתחרפן, איזה מבטים יש פה, מה קרה? אתה עוד זה לגעת ביין, אני דרך קלטתי אותם. אתה יודע לך, אם אני רואה אותך על בקבוק, אני אוהב בעבור. זה חמוד, אתה. אבל זה נכון? אוסול, אה? ככה זה. טוב, בסדר, מסכימים שזה ככה? אפשר להמשיך? יאללה. התורה ממשיכה וכותבת, ומלכות תהפוך למינות. המלכות תהפוך למינות. מה זה מינות? יש הבדל בין מינות למיניות. מיניות זה מה שקשור לזימה וניאוף ונשים וכאלה וכאלה. מינות מלשון מין ואפיקורס. מינות זו כפירה. מין ואפיקורס זה אדם כופר. מלכות תהפוך למינות, זה מה שאנחנו נמצאים פה. אתם יודעים, אני מסתכל על כל מה שהולך היום, אני אומר לכם את האמת, יד על הלב, כאילו עם כל הכאב שלי, שלי יש אותו. אני אומר, בואי נה, דגלים שחורים עם לב שחור, יכולים לעמוד 2,000, 3,000, 10,000, 20,000 להפגין בצוותא כנגד אדם מסוים. ביחד, צמודים, חובקים, יושבים, יושנים, אוכלים ביחד. ולהתקהל 20 אנשים בתוך בית כנסת אי אפשר. להתקהל 40 אנשים בחוץ צריך לפחד. לעשות התקהלויות בשורה שמחכה לקניון, כאילו אף פעם לא ראו קניון. מותר. אבל להיפגש 50 אנשים לשמוע דברי תורה, זה כנס ואיומים. אם תקיים, אוי לך. זה לא הגיוני. לא הגיוני להשאיר סופרמרקט פתוח עם מיליון איש, ובית כנסת לסגור עם ברגים. זה לא הגיוני. זה לא הגיוני לסגור תלמודי תורה של ילדים, אבל חופי ים להשאיר אותם פתוחים בו בזמן. לא מדבר שזה סגור וזה סגור. זה לא הגיוני. זה לא הגיוני שאם אדם טיפה ירד למסכה מאף, לעצור אותו ולקבול אותו ולהשפיל אותו ולדפוק לו כסדה בראש. זה לא הגיוני. זאת אומרת, הפכנו במקום הקורונה שתקרב אותנו, הפכנו להיות רחוקים הרבה יותר, במקום שנגרום אחד לשני להתאהב ולאהוב, הפכנו לסונים הרבה יותר. זה לא הגיוני. זה לא הגיוני שזה יהיה פתוח, זה... אני מדבר איתכם עכשיו, יודע מה, לא רק על דת ויהדות כנגד, על חנויות בתל אביב פה. הוא אומר, האם אני אקרא לחנות שלי בשם פלונית, או אני אכניס למספרה שלי כמה הוגיות וכמה ממתקים, אני אקרא לזה מיני סופרמרקט. אז אני יכול לעבוד פה. זה לא הגיוני. זאת אומרת, אתה רואה שיש פה מלכות שהפכה למינות, שרוצים פשוט לגמור אותנו. אתה רואה זוגות, אתה משאיר אותם בתוך בית, שבועיים אתה גומר אותם. גבר ואישה שבועיים באותו בית, גם אם היו רומאו ויוליה, הוא יטביע אותה כמו מה זה, אי אפשר. אתה רואה ילדים, להשאיר אותם כמה חודשים בבית, זה לגמור להם את הנפש, אתה דופק להם את הקופסה. אתה רואה מלכות הפכה למינות. אתה רואה מלכות שלמה, מלכות ששולטת היום פה בישראל, אנטי תורה ויהדות. פה בתל אביב יש לנו כמעט 100 דוכנים של תפילין. אדם נכנס, רואה דוכן תפילין, נותן כנס. החבדניקים עשו דוכן באמצע הרחוב להניח תפילין. כנגד עמדו אנשים מיסיונרים מהמיסיון וחילקו דיסקים שיהושע היום משיח, ימח שמו הכלב הזה. אף אחד לא נגע בהם. אבל בחבדניקים כנסות של 750 שקל.
המלכות הפכה למינות, לכפירה. לקחו את הילדים שלנו, ומלמדים אותם אבולוציה שבאנו מהקוף, אלירן. רק אני לא יודע איפה הזנב ברח, לא משנה. במקום למד אותנו, את הילדים שלנו, מה זה אבא ואמא? מה זה צדיקים? מה זה רבנים? מה זה רבנן? מלמדים אותם היום, מה זה? זה מינות. זה כפירה. המלכות הפכה למינות. היום כל מה שבישראל הוא קצת דת, קצת מסורתי, קצת יהודי, קצת מזרחי, גומרים אותו. פרקים אותו. ביבי, שלא תחשבו, ביבי זה לא איזה... גם ביבי לא איזה מזרחי או איזה מאמין גדול. זה בן של אחד האתאיסטים הכי גדולים. אבל למה כולם נגד ביבי? בגלל שהוא מייצג את השכבה והאוכלוסייה של המזרחי, מאמין, מסורתי, חרדי, דתי, לאומי, ימני. זהו, פשוט. קח אותו שנייה אחת, תשים אותו שמאל, כולם מתים עליו. למה? כי זה מלכות שהפכה למינות. היום כל דבר הדתה. אתה אומר בשיעור שלך, שמע, גבר ואישה באוטו אחד, אתם במשטרה עובדים, אל תהיה עם אישה אחת בין היד אחת. לא, אתה מקצין, זו הדתה. אחר כך אתה בוכה שהייתה הטרדה ועוד הטרדה. אם היה שם שתי גברים בין הידת, או שתי נשים בין הידת, פחות הטרדות. כאילו, מה אנחנו אומרים? הפרד ומשול. תפריט עם שול. כל דבר נהיה הדתה. הכל הדתה. אתה רואה? מלכויות של גויים. אתמול סיפרו לי, היינו ביומולד של בן ורפאל, סיפרו לי שבדובאי אי אפשר ללכת יד ביד גבר ואישה בחוץ. חוסר צניעות, לא, לא מכובד. אתה רואה מוסלמים מקיימים את מה שפה אם תעשה איסור כזה, גומרים אותך בשנייה. זאת אומרת, המלכות שלנו פה, במקום להיות יהודי גאה, הפכנו ליהודים מתביישים בזמן שהמוסלמים מתגאים בקוראן שלהם. אומרת הגמרא, אם ראית המלכות הפכה למינות, דע לך שזה עקבות משיח. וזה מה שקורה כאן. אבל פה מלכות הפכה למינות. רוצים לגמור עלינו. זה המטרה שלהם. לגמור אותנו. במיוחד את היהדות שבנו. אשרי לכם שהזמנתם שיעור תורה ולא הזמנתם דברים בטלים. לסיום של השיעור הזה, ואין תוכחת, זה דור שמפחדים להוכיח, מפחדים להגיד את האמת אחד לשני, למה? כי התורה אומרת, השקר הוא מתוק לאדם, והאמת מרה לאדם. ומה אנשים יותר אוהבים? מתוק אומר, מתוק. אבל תחילתה של מתוק מרו, ותחילתו של מר מתוק הוא. אם היית אוהב שמוכיחים אותך, אולי היה קצת מר לך, אבל היית גומר שמתוק לך. אבל אתה אוהב שאומרים לך צדיק על זה שאתה לא בסדר. אתה אוהב שמתוק לך, אבל סוף שיהיה מר לך. יש משפט יפה, משנה באבות. היא חוזרת על עצמה בכפל קצת בשונה. עשה לך רב וקנה לך חבר. ואחר כך כתוב, עשה לך רב והסתלק מן הספק. יש לי חידוש שתשמעו אותו, אתם תאהבו אותו. מה זה עשה לך רב וקנה לך חבר? שאם חבר שלך רואה אותך טועה, תריב איתו. עשה לך רב! הרב שלך שיהיה רב איתך. יגיד לך, אלירן, אתה לא בסדר. כועס עליך. חבל שעשת את זה. מה, רבנו לא רוצה אותך, אני מחליף אותך. מחליף אותך, אז אין לך חבר. מי זה חבר אמיתי? אלירן, אתה לא בסדר, אני אוהב אותך. רב איתך! אומרת התורה, אם הוא הרב שלך, אם הוא הרב שלך שהוא רב איתך, דע לך, הוא שחק קצת מר, אבל הוא יהיה הכי מתוק לך. למה? כי הוא גורם לך, עשה לך רב! והסתלק, לא יהיה לך ספק יותר. לא תהיה ב... ספקויות. למה? עכשיו אני רואה, אתה רואה חבר שלך, חס ושלום, הולך לעבור מעבר חצייה. ואתה רואה מסעית נוסעת דוהרת. אם אתה רב איתו, צועק לו, עצור! בוא! דוחף אותו, רב איתו! אתה מציל אותו? ואם אתה כזה נחמד איתו, אחי, אל תעבור. תיזהר, מסעי. אתה מחר בהלוויה שלו. לעשה לך רב! קנה לך חבר. אתה יודע מי זה חבר אמיתי? אני רואה אותך טועה ואני רב איתך. אני לא מוכן לקבל. אני אוהב אותך, את החיים שלי, אבל אתה טעית. בדור שיבוא משיח, והן תוכחת, כבר לא מוכיחים אחד את השני. כבר לא אומרים אחד לשני, אתה טועה, אתה לא בסדר, אתה לא... למה? הוא מפחד לאבד אותו.
הוא מפחד לאבד את זה עכשיו, וואלה, אתה יודע, זה עוזר לי. אם אני אגיד לו את האמת ואני אוכיח אותו, הוא יפסיק לעזור לי, אז הוא לא מוכיח אותו. אז הוא אומר לו, אתה צדיק, אתה צדיק, אתה צדיק, אין כמוך. רבנו, אני הולך עם אישה נשואה, אין דבר, אין דבר, אתה צדיק, אין דבר, אתה תורם טוב, אתה תורם טוב, אין דבר, אתה תורם, תמשיך, תמשיך, אין דבר. יום אחד היא תזדקן, אתה תזדקן, תמות, אין דבר. איזה דמין, איזה... נהיינו פה, אני אומר לך, הרבנים שלנו נהיו כמרים, אין לי רע, נהיו כמרים. אתה רואה מה, אתה בא לכומר, מה אתה אומר לו? אביתי, חטאתי, פשעתי, אז הוא עושה לך תיקונים, ניקוס, פאקוס, ורטיס, גליקריוס, דומינוס, פיצוס. כן, חרטוס, נקניקוס, עם גבינטוס, כן, הוא עושה לך זה. מה זה, מה זה, מה זה כומר? הרי מה זה כומר? אתה בא אליו, יושב שם בזה, עם למחצה הזה, אתה יושב איתו, והיא אומרת לו, בישוף, אני חטאתי. מה חטאת? הייתי עם גבר, ואני נשואה, אוי אוי אוי, אין דבר, ישו איתך. ברור שישו איתך, רק שם הוא נמצא, לא משנה. ואז היא אומרת, אז היא אומרת לו, הכומר, כן, אני... איך אני אתקן את זה? הוא אומר לה, בזכות מריה הבתולה הקדושה, ובזכות ישו הכלב הבן שלה, ובזכות ניקוס וארטיס, ובזכות בוזוקי וסוזוקי, ובזכות עץ האשוח, ובזכות חג המולד והקריסמס ונובי גוד, זכות זה תעמוד לך שעל כל פעם שחטאת איתו, תתני $300, בסדר? ואז הוא אומר, כמה פעמים חטאת? היא אומרת 3 פעמים, יופי. ואז היא מוציאה לו כסף, ומוציאה לו כסף, והיא מוציאה, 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 אומרת לו, כמה זה יצא? הוא אומר לה, אני אגיד לך את האמת, 310. שיהיה, בשבילו, לא בשבילי. ואז היא מוציאה, אומרת לו, טוב, קח 1,000, כי אין לי 30. ואז הוא אומר לה, את העודף, תשלימי לי בחטא הבא. הוא תיקן אותה? מה זה עשה לך רב? תעשה לך מי שיריב איתך. דע לך איך כתוב במסעדות. נהנית, ספר לנו, לא, נהנית, ספר לחבר לך. לא נהנית, ספר לנו. למה? בעל מסעדה חכם, מה הוא רוצה? אם היה לך לא טעים, בוא תספר לי שלא טעים. אני שונה את שאתה משתנה, למה? אם כולם יחשבו שלא טעים, ולא יגידו לי, אני לא יודע לשנות, ובסוף אף אחד לא יבוא. אז תקן אותי. בעל מסעדה לא צריך לקרוץ שאומרים לו, שמה, לא טעים. ההפך, תשמח, לא טעים, תשנה לפני שאתה... לא, תשנה, אתה תוכל לבד את השווארמה שלך. לכן אומרת התורה, עשה לך רעב, קנה לך חבר. והסתלק מן הספק. מי זה הרב שלך אחד שמוכיח אותך? אתה לא בסדר. וואלה, אתה לא בסדר. אני אוהב אותך, אבל אתה לא בסדר. תן חיבוק. אבל הרב, אני אוהב אותך, אבל אתה לא בסדר. תשנה. ולסיום של השיעור הזה, בית ועד, יהיה לזנות. וואי, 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 יש לי פה חידוש יפה. מה זה בית ועד, יהיה לזנות? מה זה בית ועד? איפה מוזכר בית ועד בתורה? משנה אבות דלד. א' דלד. פרק א', פסוק דלד. שם מובא, יהה ביתך בית ועד לחכמים. והווה מתאבק באבק רגליהם, והווה שותה בצמא דבריהם. תראו, הבית ועד הפך לבית זנות. ככה אומרת הגמרא. הבית של האדם, אלירן, צריך להיות בית ועד. שהילדים שלך יגדלו לזה שהם רואים, אני יודע לך, השיעור לפני היה מדהים. תראו אותו. השיעור יצא, השיעור היה בלייב, אבל היה שם קצת בעיות אינטרנט. הוא יעלה עוד פעם כנראה על הבוקר, בשעה 8-9 יעלה השיעור הזה. תראו אותו, שיעור מדהים פתח תקווה. זה דוגמה אישית נקרא השיעור. תדעתי מה זה דוגמה אישית של הורים. היה שם ילד שרציתי לראות, לבחון אותו שהוא מבין מה אני מתכוון. אמרתי לו שאלה אליך, הבן של אלי חד פעמי. אמרתי לו, תקשיב, את מי אתה הכי מעריץ בעולם? אמר לי, מסי. אמרתי לו, טוב, תחשוב שעכשיו מסי מגיע, ואומר לך, ילד, תרים לי את המזוודה. אתה מרים לו? אומר, בטח. אמרתי, ואם המזוודה כבדה, אתה מרים לו? אומר לי, ברור. אמרתי, ואם היא ממש כבדה שאי אפשר להרים, אתה מרים? אומר, אני תמץ. אמרתי, ואי אפשר להרים אותה, אתה תרים אותה בכל זאת, אומר לי, ברור, זה מסי. אמרתי, תראה מה זה, אתה תעשה הכל כי אתה מעריץ. עכשיו, תחשוב שהמזוודה הזאת לא הייתה של מסי, זה היה של שכן שלך שאתה לא כל כך אוהב. אמר לך, תרים. ספק אם היית מרים, ואם היה כבד, היית מתאמץ? אמר לי, לא. אמרתי, למה? כי אנחנו אנשים שלוקחים דוגמאות ממי שאנחנו אוהבים.
אם הבן שלך אוהב אותך, אלירן, הוא יהיה מי שאתה רוצה שהוא יהיה. אבל אם הוא לא אוהב אותך, הוא יהיה הפוך מה שאתה חולם שהוא יהיה. נתתי שם שיעור שלם, על דוגמה אישית, תראו אותו, יפה, הוא יצא בבוקר, אנחנו מעלים אותו מחדש, בעזרת השם, שלומי כבר, אנחנו עובדים על זה. אבל מה אני בא להגיד? בית ועד יהיה לזנות, בזה אני מסיים. מה זה בית ועד יהיה לזנות? קשה להגיד בית ועד יהיה לזנות, למה? בית ועד מובא עוד פעם בתורה. בית ועד לחכמים, אומרת התורה, בית ועד זה בית הכנסת. שם מתוועדים חכמים לומדים תורה. כולל, מה יהיה לזנות? מה, יום אחד תראה ישיבה הפכה לבית בושת? לבית זנות? איזה חידוש יפה בדור האחרון. אומרים רבותינו, דורות ראשונים, בית ועד היה קשור לחכמים. כל הגאונים היו בין ללמוד תורה. חכמים. היום היא בא ללמוד תורה, כל אלה שהיו בתוך הזנות. היום בית כנסת הפך להיות בית שלם של אנשים מכורים לסמים, אלכוהול, הימורים, זנות, מה שאתה רוצה, הבית כנסת מלא באנשים כאלה. בית ועד יהיה לזנות. פעם היו באים רק שחור לבן לבית כנסת, רק צדיקים, רק מקבעות, כולם מבריחים, יא, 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 כולם. היום מי בא לבית ועד? זנות. בית ועד הפך לבית זנות. אתה רואה את כל אלה שבאו, אתה יודע איזה איזה בחורות בורתי בשיעורים? איזה אנשים, אתה לא מאמין, אני אומרת לך, מאיפה באתי, מה ראיתי, ערבים, יחצניות בפורום, באו אליי, אומרת לך, יחצנית, אתה יודע, אתה לא מסתכלת עליך בעיניים, אומרת לך, אל תראו אותי ככה, הייתי יחצנית 4 שנים. אמרתי לה, שתבח שמו שיצאת מכלוב של זהב, טוב שיצאת מהכלוב, שתבח שמו. אתה יודע איזה נשים באות אליי, מה קרה לך? פה בתל אביב, לא רחוק מכאן. אני יוצא מחד מהשם מרחם, משתבח ש... יצא לי מישהי אומרת לי, רק אתה תחזיר אותי בתשובה. באמא שלי, רק אתה. אמרתי לה, באמא שלך, מה עשתי לך? אמרתי לי, רק אתה. שמעת? רק אתה. אמרתי לה, טוב, אני אגיד. פחדנו. מה רעדתי? אמרה לי, רק אתה. עכשיו ציפורן ג'לי, 40 סנטים ציפורן, אמרתי, השמר, מה אתה? אבא, מה אתה רוצה ממני? ואז אמרתי, וואי, איזה שיעור הרע, וואי, איזה שיעור מאלף, וואו, הרע. אמרתי, וואו, השם, תציל אותי זאת. טוב, אני חייבת אותך בצד. אין לי בצד! אשתי רואה אותה רק מכות רצח, איזה... גליץ' ברחבה, פנדל הרחקה לשבוע, לחודשיים, מה זה? אני צריכה אותך בצד. לא, זו שיחה אישית, אין פה... תראי, מה שיחה אישית? באמא שלך, רוצה לסבך אותי אני? איך לי שיחה אישית? אני לא מדבר בטלפון עם אישה לבד, צריך לדבר איתי פה, נראה לך. אני משהו מיוחד. אמר לי, לא תפסיד, והעולם ירוויח. לא בטוח, אבל אתה תרוויח. אמרתי, זהו, אני... סי כפר עלייך, סי, סי. אמרתי, תקשיב, אם אתה לא תפרגן לי בשיחה אישית, אני אחזור לאן שבאתי. תחזרי, מה אם אתה לי? בסוף השתכנעה, דיברנו אני... ואברהם סבת. אתה לא מאמין, היא עובדת בית בושת. היא אומרת, בין לקוח ללקוח, אני שומע את השיעורים שלך. ואני בוכה. אני רוצה לחזור בתשובה. היא אומרת, נכנס לקוח, אני מחכה שהוא יסיים, אני שומע את השיעור שלך, אני אומרת ללקוח שאני תמתין, אני צריכה לסיים איזה משהו, אני שומע... רגע, תקשיב! הנה אברהם סבת פה! תקשיב, מה היא אומרת לי? ההוא שסיים איתי, אמרתי, אני אומרת לעצור, תראה מה עשתה עכשיו? שפכת זר על בטלה. אתה חייב לחזור בתשובה. בי, אני לא צוחק אתכם! הוא אומר לי, הרב, זה אמיתי? אמרתי לו, כן, עכשיו דרך, אומרת לי, הרב, עכשיו, שתראה בריאה הזאת, השתבח שמו לעד. באמת השתבח שמו לעד. השתבח שמו לעד. לא ידעתי, זה אמיתי, עידן, כפרה, אני אומר, בואי נעזות, אין לי רב, זאת, זה לא אמיתי. והוא אומר לי, תקשיב, לא, יוצא לקוח, נכנס לקוח, אני רואה אחד עם מגן דוד. אתה יודע מה זה מגן דוד, היא אומרת לו? אומר לה, סליחה? תקשיב טוב. קח 200. תניח תפילין. עכשיו, היא אומרת לי, הם עמומים ממני. ומה היא אומרת לי, הרב, דע לך. היא אומרת, דע לך, אני רוצה להישאר בעבודה. אני אומר לה, למה? היא אומרת, אני מחזרה בתשובה שם. אני לא משקר, אליאן, אתה לא גפרה עליך. אליאן, היא אמרה לי, תקשיב, אני אומרת לך, אתה... אני רוצה שתסביר לי האם הסיכוי של להחזיר בתשובה בני ישראל יותר גדול בחוץ מאשר שם. אה, תגידי לי, את אמיתית. היא באה עם אחותה. היא באה עם אחותה. זה היה בתל כביר. תל כביר, במקרה של הרב שלך, איפה זה? אתה יודע מה עברתי?
כל הדרך נסעתי הביתה, אמרתי, זה אמיתי או לא, אמיתי או לא, מאיפה שלחת אותה, אבא, כפרה עליך. לא אכלנו אחרי זה. לא אכלנו אחרי זה. זה לא אכל שבועיים. אבל מה אומרת הגמרא? בית בד, יהיה לזנות. מה זה יהיה לזנות? הפכנו את הבית כנסת למקום לא רק של חכמים. של אלה שנפלו הכי למטה בחיים, עכשיו הם באים לשמוע תורה ומוסר וערכים. אבל בצד השלילי, בית ועד יהיה לזנות, הפכנו את הבית לבית בושת. למה? אולי אתם לא שמים לב, לא רוצים לפגוע באף אחד. אבל הפכנו בית של קודש קודשים, בית של יהודים, תמונה של בבא סאלי ורבנים, בית של תורה, של מזוזות. הפכנו אותו לבית שרואים אח הגדול, 30 גברים ונשים יושנים על מיטה אחת, עם דברים חשופים, עם דברים שבורחים באמצע השידור. ולא, אנחנו המבוגרים רואים, ילדים קטנים צופים ורואים. איך בקלילות רואים אישה שבורחים לה בגדים ורואים מקומות חשופים. עד כדי ככה שהילדים שלנו בגיל 7-8 כבר פתוחים לראות סרטים זוועתיים שהופכים אותם להזויים בגיל 12-13 בחיים. ואז בגיל 18-17 הם כבר כותבות בפייסבוק, ראיתי הכל. בגיל 19 אני עייפה מהחיים. בגיל 20 בא לי למות, בגיל 21 היא כבר מתאבדת, מרוב שהיא ראתה הכל. אמנם זה מצחיק, אבל בית ועד הפך לזנות. הפכנו את הבית שלנו הקדוש לבית שרואים בו הכל מהכל. בבית שכבר לא צריך לצאת החוצה כדי לזנות. מספיק שאת בת 8, עם אייפון ביד או סמסונג, לוחצת 5 קליקים ב-7 שניות, ואת נכנסת לאתר הכי מכוער, מה שאני בגיל 17 אסור היה לי לראות. היום הבת שלך בת 8, הבן שלך בן 7. רואה חופשי על הבר. אחר כך אל תהיו מופתעים למה הם יוצאים כאלה סוטים, כאלה משוגעים, שהם כבר הפכו להיות בן ישראל בגיל 6 שנים. זה לא מצחיק. אבל בית ועד היה צריך את הבית שלנו. בית של תורה, בית של מוסר, של ערכים. הפכנו אותו לבית זנות, לבית של מסכים, טלפונים, אייפונים, מסכים מוארים, אבל עם חושך אצל הילדים בפנים. לצערי לדורי דורות, וגם לאלה שיבואו אחריהם. אלה שאותם ממשיכים. תל אביב, זה היה רק קמצוץ מאותה גמרא שהיא ממשיכה. רק כדי מי שרוצה לקרוא את הגמרא, זה בסוטה ממתת עמוד ב'. לצורך העניין היא ממשיכה והגבלן, והגליל יחרב, והגבלן יסום, ואנשי הגבול יסובבו מעיר לעיר, ולא יכוננו, וחוכמת סופרים תסרח וירכת תמאסו, ואמת תהיה נהדרת, נערים פני זקנים ילבינו, זקנים יעמדו מפני קטנים, בן מנווה לאב, בת קמה באימה, כלה קמה בחמותה. אויבי איש אנשי ביתו, פני הדור כפני הכלב, והבן אינו מתבייש מאביו. ועל מה יש לנו להישען? רק על אבינו שבשמיים. יש לכל זאת פירושים מדהימים, אולי נספיק את זה בשיעורים הבאים וקודמים. תל אביב, תודה על ההזמנה אלירן עטר, שמברך אותך. שמיתן לך כמו הלב הטוב שלך וכל הצדך ימלא אמן ואמן. אני אגיד לך סוד שאתה לא יודע. מי שמכיר אותי, הקרובים שלי, אני אוהב אנשים. אני באמת אני אוהב אנשים טובים ולא משנה מאיפה הם, מי הם, מה המעמד שלהם. מסביבי יש אנשים עמך ישראל. רוצה להגיד לך משהו. כשחזרתי בתשובה לפני כמעט 12 שנה בערך, נתת את הגול הכי יפה בעולם שראיתי בבני יהודה, אם אני לא טועה. זה היה מספרת, זה היה לפני 11-12 שנה. בדיוק חזרתי בתשובה, אני חושב שזה היה הגול האחרון, היה הגול האחרון שראיתי. בן כמה אתה היום? 34 חודשיים. מה היית שם? 21-2? בני יהודה זה היה. זה היה הגול האחרון שראיתי, אני חושב שחזרתי בתשובה, וזה הגול שהיה שווה לראות אותו לפני התשובה. בני יהודה, נכון? אלי כהן פעם אמר עליו, שהכישרון שלו זה הכישרון הכי גדול בעולם. הכי גדול בעולם. ואני רוצה להגיד לך שאני חושב שאחד כמוך, אחד כמו עידן, וכל החבר'ה שיושבים בו, כל אחד ושמו, מעמדו, דרגתו ואמונתו, אני חושב שלכל אחד יש פה דרגה יותר מהכישרון של הכדור. זה הכישרון של להיות יהודי גאה. להזמין שיעורי תורה. להפיץ תורה ברבים. להיות גאה שאני יהודי. להיות גאה שאני לא רק יהודי. אני שומע, משמיע, ואני ממשיך להגדיל את התורה ולהדירה. יותר מהגול שהייתי שמח לראות, אני שמח לראות אותך, מזמין שיעור תורה בבית שלך. לרפואת אבא שלך שיחיה. ושבעזרת השם כל חיינו, יהודינו,
דברנו, אמונתנו ומעשינו. יהיו לשם הקדוש ברוך הוא, שאותו כולנו נפגוש באחד מימינו, כמו שדרשנו אצל עידן ורד בשיעור הקודם אצלו בבית. קהל קדוש, קהל יקר, אנשי הפרוטקשנים, אנשי הכנסות, השם יברך אתכם בכל הברכות. באמת, היה לי כיף להיות כאן. היה לי הרגשה טובה, נהניתי מכל רגע. מקווה שגם נגענו בנקודות שהן גם מהירות הדרך להבין לאן הגענו, וגם מהירות, אחרי שהבנו לאן הגענו, לאן מכאן צריך להתקדם, להמשיך ואיך. כי להמשיך כמו לאן שהגענו, זה הכי קל בעולם. אבל זה לא נכון. כי איך שאנחנו נראים היום, איך יראו ילדינו? ואני כבר לא מדבר על ילדינו. איך יראו ילדים של ילדינו? אומרת הגמרא, נכד יותר מתוק מילד, והרבה יותר כואב ממנו. כך כל סבתא וסבא יגידו לך, שיש ילדים, הם אוהבים אותם. הם לא מספיקים לראות אותם כי הם עובדים בשבילהם. מה הכי מתוק להם? הנכדים שלהם. הם כבר בפנסיה, הם נהנים מהם. הם הממתק שלהם. אתה יודע מה יותר כואב מילד? נכד. ותראה את הסבא, תראה את הנכד איך נראה היום. סבא בעולם אחר, נכד בעולם אחר. סבא, ותראה את הנכד, שם ירחם. כדי שלא נגיע לזה, הלוואי נראה כמו הסבתות שלנו ולא כמו הנכדות שלנו. הסבתות היו לובשות 50 קילו בגדים ב-50 שקל. לא בוגדות, צנועות, עד 120 נשואות, מאושרות, בלי פסיכולוגים ופסיכופטים וכדורים. היום הנכדות, ב-500 שקל קונים 50 גרם בגדים. פסיכופטיות, חולות, משוגעות, ימינה ושמאלה פוזלות, נשואות, כל שנתיים חופה מחדש. והשתבח שמו לעד, השתבח שמו לעד. פצועות בחיים כבר בגיל 20. כדי שלא יהיו כאלה ילדינו ונכדינו, הגיע הזמן שנתעורר לחיינו בזכות תורתנו הקדושה. סוטה ממתת עמוד ב' שפה למדנו ביחד. מקווה שהתחזקנו. מקווה ש... אני נהניתי מכל רגע. השתבח שמו לעד. נהניתי מכל שנייה ושנייה. באמת, היה לי תענוג עולמי. אלירן, השם ישמור אותך. ייתן לך כלבבך הטוב, וכל הצדך ימלא. דע לך שאני גאה בך. אולי יש כאלה שפחות, אולי יש כאלה שאני יודע מה, יגידו, מה, גם הוא השתגע? גם הוא הזמין שיעור תורה? אתה יודע מי אלה? אלה שמורידים מזוזות. אני אמרתי את זה בכמה שיעורים שלי, כעסו על מפלגת מרץ, שהורידו מזוזות בסניפים שלהם בתל אביב. ואני אמרתי, איזה משוגעים אתם? תשמחו. אמרו לי, רבנו, איך אתה אומר ככה? מה זה זה? סניף של זה? לא, עזב, זה... אמרתי, רבותיי, יש הלכה בשולחן ערוך, שבבית שימוש אסור עושים מזוזה. אז אלה שלא גאים בך בתשובה שלך, בתורה שלך, בשינוי שלך, בזה שאתה היום מי שאתה, דע לך. שיקרו פנדל. קהל קדוש, תל אביב, נהניתי להיות פה. מי שרוצה להזמין שיעור לבית, או לכל מקום אחר רוצה להזמין שיעורים, 052-977-1033 רבי אברהם, או 054-556-028. קהל קדוש, היה לי עונג. שהשיעור הזה יהיה כולו להצלחת כולנו. לישועת וסגולת כל עמנו. ולרפואת האבא, דוד בן פרחה. יהיה לך רפואה וחיים, אמן ואמן. תל אביב, יא חביבי, תל אביב, ברוכים תהיו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך ריבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני החפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.